מי שלומד כלכלה, אתם יודעים מה הדבר הראשון שהוא לומד? הוא לומד להעריך מה זה העוצמה והכוח של השוק החופשי. מי שלומד להעריך את הכוח, את העוצמה והיכולת של השוק החופשי, אין ברירה, אלא בסופו של דבר הוא לומד להעריך חופש. עכשיו, חופש בלתי ניתן לחלוקה. זה נכון בכלכלה, זה נכון בחברה. הדבר הבסיסי ביותר, רבותיי, זה שאין שום סמכות לשלטון להגיד לנו מה לעשות עם גופנו. אין שום אדם. אין שום אדם בעולם. אסור גם לכל האוכלוסייה ביחד להגיד לנו מה לעשות עם חיינו, עם גופנו. אסור להם להכתיב לנו מה אנחנו אוכלים, מה אנחנו שותים וגם מה אנחנו מעשנים. ואני לא מעשן שום דבר למי שיש לו ספק בכך. פטרנליזם לא בבית ספרנו. זה ברמה העקרונית, אבל חבריי, מי שחושב שלמדיניות הזאת אין עלות כלכלית כספית, חי באיזשהו סוג של עולם דמיוני, וירטואלי. אולי הוא בעצמו צרך איזה חומר ככה. למדיניות האפליה יש עלות עצומה בכל העולם וגם בישראל. העלות הזאת מתחלקת לשני חלקים. העלות הישירה והעלות הנראית מצד אחד, ומצד שני העלות הבלתי נראית. העלות הישירה היא עלות השיטור, עלות הכליאה, עלות השיפוט וכל העלויות שמצטרפות לזה. זאת העלות הישירה, זה גם רואים את זה, זה חלק מספר התקציב של מדינת ישראל, מאות מיליונים של שקלים. אחר כך, רבותיי, מי שחושב שלמשטרה יש משאבים בלתי מוגבלים טועה ומטעה, כשהמשטרה רודפת אחרי אנשים תמימים שלא עשו שום דבר, למעט לעשן איזה חתיכת ג'וינט. אז במקום זה, זה בא על חשבון משהו אחר. המשטרה הייתה יכולה ללכת ולחפש אחרי עבריינים אמיתיים, אנסים, רוצחים, גנבים, פושעים ועבריינים אמיתיים. לעלות הזאת אנחנו כולנו אזרחי מדינת ישראל משלמים בדמות של פשיעה גבוהה יותר, ולפשיעה יש מחיר. מעבר לזה, תחשבו, מחר אנחנו עושים לגליזציה מוחלטת, ואני לא רק מדבר על קנאביס רפואי, אלא על לגליזציה טוטלית מוחלטת. מה היה קורה, רבותיי? היה יכול לקרות בדיוק מה שקורה עם אלכוהול ועם טבק ועם כל מיני מוצרים כאלו, פשוט היו מטילים על זה מס. רבותיי, זה מלא כסף, מלא כסף שהיה יכול להיכנס לאוצר המדינה. זה אומר שהיינו יכולים להשתמש בכסף הזה כדי לממן שירותים ציבוריים נחוצים, כמו הצבא והמשטרה והתשתיות והשד יודע מה. אבל רבותיי, כל זה רק העלות הנראית, זה פשוט. אבל אם אתם חושבים שזה, בדרך אגב זה נאמד לאחרונה על ידי מחקר ברק 1.6 מיליארד שקל בשנה. רק זה מה שמדינת ישראל ברמה הכי שמרנית, בהערכה הכי שמרנית וגסה, מבזבזת כל שנה על המלחמה הפתטית הזאת.
אבל אם אתם חושבים שזה המספר הזה של 1.6 מיליארד שקל, זאת כל רק שנה שעברה פתחו 21,000 תיקים פליליים נגד אנשים שבסך הכל השתמשו בקנאביס, לא סחרו בזה. וברמה הכלכלית אני רק אומר לכם, זה לא רק משתמשי הקנאביס, גם סוחרי הקנאביס הם לא עשו שום דבר רע, כולה סיפקו צורך של השוק. שום דבר רע, הם סוחרים לגיטימיים לכל דבר ועניין כמו כל חנות בקניון. אבל אני אגיד לכם מה, כל האנשים הללו, האנשים שפתחו להם תיק, אתם חושבים שזה לא פגע בהם מבחינה כלכלית ומקצועית? איך אתם מתמחרים? איך אתם מקמטים את העלות הזאת? איך אנחנו מקמטים את זה שבן אדם הרסו לו את החיים בגלל שיש לו עכשיו תיק פלילי? איך אנחנו מקמטים את זה שהוא לא יוכל להתפתח מקצועית, אישית? שיש לו אות קין על המצח, כשלא נותנים לו לעשות את מה שהוא רוצה לעשות בחיים, שהוא לא יכול למצות את הפוטנציאל האישי, האנושי, הכלכלי שלו. זאת עלות דמיונית, רבותיי, דמיונית. זה עולה מיליארדים, מיליארדים רבים, לא אחד, לא שתיים, לא שלוש ולא חמש, אלא הרבה יותר מזה. יש בישראל עשרות ומאות אלפי אנשים שלא יכלו להתפתח ברמה האישית. כמה זה עולה? אתם יודעים כמה זה עולה? אין אף אחד מושג. אף אחד לא יודע, כי אי אפשר לכמת את זה. אבל אנחנו יודעים דבר אחד בוודאות, זה שזה עולה המון, המון, המון כסף. אז רבותיי, אני רוצה לחזור ולסיים בזה שחופש הוא ערך. קודם כל הוא ערך. זכותנו על גופנו. זכותנו להשתמש בחומרים שאנחנו חושבים לנכון. לא שאיזה פקידון ממשלתי יחליט עבורנו מה לעשות. ולא רק זה, אלא גם לציבור אין זכות להגיד לנו מה לעשות. כל אחד הוא ריבון לעצמו, והוא צריך לשאת בתוצאות של מעשיו. זאת הגישה הליברלית האמיתית שצריכה להנחות אותנו פה במדינת ישראל. אז אמרתי, החופש הוא ערך, אבל מעבר לזה שהוא ערך, רבותיי, לחופש יש מחיר. או יותר נכון, להיעדר חופש יש מחיר. זה שאנחנו מטומטמת ועולה לנו יוקר. תגביר את התשמע. גבירותיי ורבותיי, כפי שהגדול